בעזרת השם יתברך, בנות ישראל, אני אוהבת אתכם, אני מתפללת אליכם, אני אוהבת אתכם, אתן יקרות לי, אתן יקרות לקדוש ברוך הוא, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, בנות יפות שלי, שאתן מחזות פה, מחזות את הידיים, מחזות את הרגליים, שמות יותר ארוך קצת ומחסות, אתם מחסות גזירות מהמסכים החיות, חופים. הקדוש ברוך הוא שמח עם בת ישראל, נסיכה, היא בת מלך, שאת מחסה פה אחותי, מחסה פה, מחסה פה, מחסה, אחותי, אשר מחסה את כל המחבלים, את כל היסורים, את כל... יגיד לך בריאות, חיים טובים, חיים עובדים, נחת, זוגיות טובה, אחותי, יפה שלי, בת מלך, אני מתפללת אלייך, תחסי כאן, על כל חתיכת בד שאת מכסה, יתנו לך אין סוף שכר. מה שאת רוצה, אחותי. אני הולכת לרבי שמעון, אני אקרא את השמיים עלייך, אחותי. שימי עוד חתיכה כאן, עוד חתיכת בד, תכסי את עצמך, והקדוש ברוך הוא יאיר לך באור גדול, את בת מלך. עומד לבוא לחבק אותך, אחותי, תהי בשמחה. עומד לבוא אור גדול, את תהי אחותי. איזה אורות עם ישראל עומד לי. עומד לראות. משיח כבר איתנו כאן, עומד להתגלות. בת מלך. את בת מלך, אחותי. כל חתיכת בד. זה כבוד לך, תתגברי, תתגברי, אחותי, תתגברי. שימי, שימי. השם איתך, תגידי, לכבוד השם. לכבוד אחינו בני ישראל. להתראות. אוהבת.